קהילה הוא משהו שמאחד את כולנו, וזה כיף. אני ממש מתרגשת ומצפה לכל מפגש. הן חברות שלי, סוג של משפחה אפילו. כשהן מגיעות אני מחבקת אחת אחד. הן מרגישות יש להן כתובת. העניין של קהילתיות, משפחה, הם אחד המשתנים החשובים ביותר שתורמים לאיכות חיים בגיל המבוגר ולאריכות חיים. יש חברות שהיה להן מחלה או מוות במשפחה. הן מדברות, זה עושה להן טוב. אנחנו רוצים לראות בחברה הישראלית קהילה רב-דורית. התפקיד שלכם הוא לחולל שינוי. התחלנו בשנה הראשונה עם 9 קהילות, והיום אנחנו כבר עם 20. אנחנו רוצים לבסס את הרשת הארצית. זה נותן עידוד לאנשים לצאת מהבית, לשבת בחברה, לשמוע אחד את השני, לכבד את השני. מה אנחנו יכולים לעשות יחד? או אחד בשביל השני, או ביחד. אתה נשאר פעיל, ואתה לא יושב ומחכה למות. זה פשוט נותן לי סיבה נהדרת לקום בבוקר עם חיוך. אם אתם אנשים אקטיביסטים ואתם רוצים לעשות דברים, אני ממליץ לכם להצטרף לאחד מהקהילות שקיימות, יש בכל מיני מקומות בארץ, תצטרפו.